שלום ושבוע טוב לכולם. ישנם מצבים שיותר נוח לעבוד בסביבת חלק מאשר סביבת הרכבה. ואז בעצם יוצרים חלק מרובי גופים, מולטיבודי. החלק המוצג כאן מורכב מ-11 גופים, כמו שאפשר לראות בסוליד בודיס. והבעיה שעולה בעצם כשבונים חלק מרובי גופים היא הפירוט של טבלת הבום. כמו שאתם רואים, בברירת המחדל בבום אנו מקבלים טבלה שמתייחסת אל החלק כגוף אחד, למרות שאנו יודעים שקיימים מספר גופים שונים. גם הבלונים מצביעים לגופים שונים, אבל בעצם מתייחסים לכל הגופים כגוף אחד. אז מה ניתן לעשות? נחזור לסביבת החלק ונסמן את הפיצ'ר וולדמנט. סימון הוולדמנט מפיק לנו קאטליסט לכל חלק בנפרד. ב-2015 הוסיפו גם את ה-Update Automatically, כך שבעצם העדכון מתבצע בצורה אוטומטית, וכל החלקים הזהים מתקבצים לקבוצה אחת. ניכנס עכשיו לאחד מה-Catalyst Items, Catalyst Item 38, ונוסיף מאפיין נוסף, מאפיין Description. נקרא לו long beam, ושאנחנו עומדים על הקורה הארוכה. נעשה אותו דבר גם בקאטליסט אייטם 39, ונקרא לו plate. שימו לב שניתן להגדיר ששם הקאטליסט אייטם יתעדכן לפי התיאור שנתנו. מאוד מקל על סביבת העבודה. נחזור לסרטוט, ונראה את השינוי בבום. כמו שרצינו, הבום מתייחס לכל גוף בנפרד ומפרט המאפיינים שלו בשורה נפרדת. עדיין קיימת השורה הראשונה, שכרגע לא מוסיפה לנו מידע רלוונטי, אז ניתן למחוק אותה על ידי Dissolve. ומקבלים בפלה מפורטת כמו בהרכבה. וגם הבלונים מתעדכנים בהתאם, ומראים את המספרים המעודכנים של כל הגופים. תודה ושבוע טוב.